התקפה חדרתית, כדור של שר אזולאי למאור ג'נח. חדרה תוקפת גלים גלים, אבל קצת לא מרוכזת, אבל שוב שר אזולאי. הקלות הבלתי נסבלת של מצבי אבקה, ביתה! שער! איזה שער נפלא של מאור ג'נח, ו-4-2 דקה 80! ביתה אדירה לחיבורי הקורות, מרחק של 20 מטר משערה של צור שלום, וחדרה כובשת ברביעיות מול צור שלום, כמו בסיבוב הראשון, גם בסיבוב הזה, אבל עדיין נותרו עוד 10 דקות וחדרה יכולה לכבוש עוד.